אתה מאמין שאפשר לקבל בישראל רכב ב-30,000 שקל? הסכום שאמרתי, צריך להבין שהוא מתייחס לנכה שהוא מרותק לכיסא גלגלים, עם זכאות 80% ניידות לפחות, אישרו לו רכב מסוג רנו טראפיק לצורך הדוגמה, רכב שהמחיר הכללי שלו הוא 265,000 שקל, זאת תהיה ההשתתפות העצמית שלו, 30,000 שקל, ויש לו רכב מאובזר ליד הבית. בסרטונים הבאים אני ארחיב לגבי האפשרויות השונות, כמו למשל שדרוג הרכב, בחירת סוג רכב שונה מזה שאושר. זה במקביל לתהליך מול סוכנות הרכב, ביטוח לאומי וכל הגופים הרלוונטיים. לאחר שאתם יוצרים איתנו קשר לגבי בדיקת הזכאות, במידה ואנחנו מתרשמים שכן, אנחנו עוזרים לכם במילוי הניירת והבקשה לביטוח לאומי. בשלב הבא אתם מקבלים את הזימון לוועדה להתאמת סוג הרכב, לאחר מכן קבלת האישור לרכב, אז אנחנו יושבים להציג בפניכם את האפשרויות בסוגי הרכבים. הזמנתם רכב, אנחנו מאבזרים לכם אותו, ואז אתם מקבלים אותו כשהוא מאובזר ומוכן לנסיעה. כמו שאמרתי, אני ארחיב בהמשך בסרטונים הבאים. אם אהבתם, שימו עוקב, ואתם יכולים לשתף למי שרלוונטי, וניפגש בסרטונים הבאים.